מה אתם בונים שם פה לחבורת חרות, מה? יא גנבים! מה אתם עושים עם הכסף שלנו? שמעו אתכם טוב מאוד למעלה. מה בעצם האוהדים רוצים מהפועל פתח תקווה? אנחנו רוצים מנהל תקין. מה זה אומר מנהל תקין בסופו של דבר? האנשים האלו ביזו את המועדון. ההתנהלות שלהם היא, כמו שדני לוי אמר בעצם עלינו, אני לא ירד לרמה של דני לוי, אבל כמו שהוא קרא לנו מגילים ומיץ של הזבל, זה בדיוק ההתנהלות שהנהלת הפועל פתח תקווה מראה לנו. היא מראה דוגמה לכל אוהדי הפועל פתח תקווה, שזה כנראה הדבר הנכון לעשות. נמאס לנו. אנחנו רוצים מנהל תקין, אנחנו הגשנו היום תלונה להתאחדות לכדורגל, שבעצם מראה שיש התנהלות לא חוקית בהפועל פתח תקווה, ואנחנו מקווים להוכיח את זה במהרה. על מה אתם מבססים את זה בעצם, את העובדה הזאת שכביכול אין מנהל חוקי, אין מנהל תקין בהפועל פתח תקווה? בעיקרון עכשיו אנחנו העלינו תלונה על דני לוי על משהו שהיה ב-2005, שבעצם אנחנו רוצים שההתאחדות תוכיח שיש עם דני לוי קלון, עם העבירות שלו יש קלון. אם נצליח להוכיח את זה, אנחנו בעצם נוכיח פה שיש התנהלות לא חוקית בהפועל פתח תקווה, כי בן אדם כמו דני לוי לא יכול לשרת כיושב ראש בהפועל פתח תקווה, ומי ששם אותו כנראה לא דאג ללכת להתאחדות ולרשום אותו, מה שבעצם מעיד על התנהלות בלתי חוקית. אנחנו רוצים שרשם העמותות, מבקר המדינה, שכולם ייכנסו לעמותה של הפועל פתח תקווה, אוקיי, ויוכיחו הנהלה התנהלות בלתי חוקית. בואו נשב נדבר בצורה תרבותית. לא, תרבותית, נשב נדבר. לפני שעתיים חתמתי, נשב נדבר. למה חתמת? חזי, לא, אני אגיד לך למה חתמתי. כשיש מצב כזה וקוראים לי לדגל, אני בא חזי, תאמין לי. אתה מסכים מבחינה שעמותה ציבורית מגיעה לשקיפות ציבורית? אבל אתה מסכים? תקשיבו רגע. אתה מסכים שצריך מנהל תקין? תקשיבו רגע. כל דבר לעשות בצורה תרבותית, לשבת, לדבר. אני מסכים. תקשיבו, הפועל פתח תקווה, תקשיבו רגע, אני שברתי את הרגליים שלי של הפועל פתח תקווה. עכשיו, לעשות היום מה שעושים ולהתחיל ולהפגין נגד, זה יבוא נגדנו. לא זו המטרה. אפשר לשבת, תקשיבו רגע. אני לא הייתי פה שנה. אפשר לשבת, לדבר, ואפשר להרים את המועדון הזה לאן שצריך. אבל בואו נשב נדבר. איך בלי נציג של אוהדים? אבל תקשיבו, אבל עוד פעם אני אגיד לך, בואו נשב. מגיע לנו נציג של אוהדים כזה ציבור שלנו. אלי, אתה אוהד של המועדון. אתה יודע כמה חשוב לנו המועדון הזה. נכון, שזה אני אומר. אנחנו ביקשנו... אתה יודע מה? אם הייתי יודע... תקשיבו רגע. שלא חשוב לכם המועדון, לא הייתי מגיע. אני באתי לפה, גם לי חשוב המועדון. הסיפור הזה, זה היה בושה וחרפה, בשביל שקל וחצי, אני לא מבין, בשביל לא לקבל קנס מההתאחדות של 10,000 שקל. תשמע, אני לא יכול, להיות... אני לא יכול להיות בכל פיפס קטן. עכשיו אני עושה את השיעורי בית, אני לא עושה את זה, ומי שעשה את הטעות פה, יש עליו ביוקר.